המפתח להיות יפה. תראו את זה, זה כל כך מהמם. כן, אני כבר מבינה את חוקי האופנה. אם היופי לא קוסם לך, אף אחד לא מתעניין בך. מעייף כל כך ומעניין כל כך, זה ברור. יופי זה כל הסיפור. כאן פעמים אני בוחרת ומיד נראית אחרת. זה הזמן להיראות יפה. סומק וטיפונת עודם, כבר אני יפה מקודם, ובסוף אני אהיה מלכה. יקירי, גם אתה רוצה להיות יפה כמוני? מתחבא.
מצאתי אותך, מצאתי אותך, אני מצאתי אותך. 1, 2, 3, דוב. עכשיו תחפש אותי. קדימה, קדימה. לך תעמוד ליד הקיר, תוכל לקרוא אחר כך. אבל אל תנסה להציץ, אני מתחבאת היטב, אתה לא תמצא אותי. עכשיו תחפש אותי. תוכל להמשיך לקרוא אחר כך. לך תתחבא! לא למדתי לספור עד 10, אז אני אסבור עד 5. 1, 2, 3, 4, 5. כל מי שעומד מאחוריי ומצדה ומלפניי עומד. 1, 2, 3. שוב צריכה ללכת לחפש? טוב, בסדר, בסדר. לך תתחפש שוב. לא למדתי לספור עד 10, לכן אני אספור עד 5. 1, 2, 3, 4, 5. כל מי שעומד מאחורי בצדה מפניי עומד. טוב, בסדר, בסדר. לא למדתי לספור עד 10, אז אני אספור עד 5. 1, 2, 3, 4, 5. כל מי שעומד מאחורי בצדה מפניי עומד. 1, 2, 3. אני באה. אתה פשוט גרוע בלהתחבא, דוב. אתה צריך להתאמן. מצאתי אותך, דוב! דוב! מצאתי אותך. דוב! מצאתי אותך! דוב! מצאתי אותך, מצאתי אותך! מצאתי אותך! מצאתי אותך! Oh!
מצאתי אותך! מחץ 2-3, דוב! נו נו נו! לאן נעלמו כל הדמויות המצוירות? בואו נתחיל את החקירה! 1, 2, 3, 4, אני אפתור את התעלומה. על המיקרופון נחצו, במשה והדוב תצפו. זה ממש פשוט!